היי חברים, היום אני בבית של סבתא שלי. יש לה גם חתולים שהיא מאמצת, אתם רואים את הקטן שם. יש לה 4, ואני החלטתי אם כבר יש לה הענבים הכי חמוצים בעולם. תראו את הדבר הזה. וזה בקושי שבשל. אני יכול להקים מדבר כזה. אז אין מה לעשות, הכל בשביל התוכן. ואני היום צריך לאכול אותם. אם לא, נכון זה דומה לזית, אבל זה ענב. אם אני לא אוכל אותם, אני צריך לגמור לפחות 5. אם אני לא אוכל את הדבר הירוק הזה, אז אני אהיה חייב עונש. לא יודע מה העונש, אתם תגידו לי. אבל אוקיי, תתחיל מהענב הראשון. אוי, זה חמוד. אוי. אני מת. טוב, התאוששתי. אוי. אוקיי, 1. ושכחתי גם לספר לכם, יש לי 5 חוקים. חוק 1, אני יכול לקחת ביס שהוא מגיע עד לפה. רק עד לפה. וחוק שני, אני יכול להשתמש בו רק פעמיים. זאת אומרת שיש לי עוד 4 פעמים לאכול, ואני חייב רק עוד 2 פעמים לאכול סלים. חוק שני, זה שאני חייב לאכול את זה כאן על המדרגות. ואתם יודעים מה זה אומר, אני יכול ליפול. חוק שלישי, זה שאני חייב לאכול את זה תוך 20 דקות. שמה שהרגע אכלתי, באיזה 10 דקות לקח לי להתאושש. פה, אני עדיין צריך לרוק. כן, אני מקווה שאת הבאים נעשה יותר מהר. כי יקבלו ענב ראשון. אני משתמש. אוי. וואו, קבלו את זה. זה ענב ממש. וואו. אני אנסה לקחת כמה שיותר קטן. מצאתי אחד קטן. לא אמרתי שאסור את זה בחוקים. קבלו. זה נראה כמו ביס. קבלו איזה הבדל. איך יש כזה הרבה הבדל? קבלו. זה לזה. זה קטן, זה גדול. שיט, נפל לי הקטן. לא! אוקיי. מצאתי אחד די קטן. אוקיי. נכנים. נצליח הכל. וואו. אוי. תאמינו לי. זה לא איך שאתם חושבים. לקחתי אחד די גדול. ליטרלי, הענבים הכי חמוצים בארץ, זה מקום 7 בעולם. אתם יודעים, הענב הכי חמוץ בעולם, אתם לא תצליחו לאכול ביס אפילו קטן. שמעו את הקראנציות אפילו. וואו. זה עוד לא בשל, זה כזה חמוץ. אבל מתי שזה יהיה בשל זה עדיין יהיה די חמוץ, אבל פחות. אני אעשה גם סרטון שאני אהיה בשל. אם אתם רוצים, אז אני צריך לפחות 5 תגובות, פשוט תגובות על הסרטון הזה. ושהסרטון הזה יגיע ל-15 לייקים. לא 15, 15. אוקיי. ביי. ואל תנסו את זה בבית. וגם, אם אנחנו נגיע ל-20 מנויים, אז אני מחלק פרס. אתם לא תדעו את זה עד שלא נגיע.